דקת חתירה. הטכניקה של החתירה זה דבר מאוד מאוד חשוב בשביל לשפר את הגלישה. אם נחתור נכון יותר, נעבוד הרבה פחות קשה, נמנע פציעות, כאבים ודלקות, נתפוס יותר גלים. איך אנחנו חודרים לחוק? שימו לב, אוקיי? הרבה מאיתנו מביאים את הידיים רחוק קדימה, כמו בשחייה. זאת עבודה הרבה פחות יעילה. מה הדרך היעילה לעשות את זה? להכניס את היד ב-90 מעלות, לא צריך להביא אותה עד הסוף קדימה, אלא קרוב, 90 מעלות, למשוך מים, פה אני כבר מבזבז כוח. אז איפה שזה 90 מעלות לעלות, צד שני. זה נראה מוזר. תחשבו שיש לכם פה איזה חבית ואתם בעצם מרימים את היד מעל החבית, זה נראה מוזר, אבל תנסו את זה, אתם תחתרו הרבה יותר מהר. אוקיי? כי אתם תהיו הרבה יותר יעילים. פה אנחנו מושכים הכי הרבה מים. אתה לא מביא את זה, אתה לא מביא את זה עד הסוף. מה זה? לא, אין מה לגרוף עד הסוף, כי החלק פה של הסוף... שנייה רגע, נעשה שאלות בסוף. אני רוצה פשוט שימשיך רצוף. החלק של הסוף זה מבזבז מלא כוח, סתם זורק מים למעלה. אני רוצה לדחוף מים לאחור. לדחוף מים לאחור, לדחוף מים לאחור. אוקיי, המים הולכים אחורה ואני אף קדימה. היידה!